חג המוסיקה הישראלית 2020, מיץ פטל. יונתן, המלחין של היצירה הזו, מי הוא מיץ פטל? אני חושב שאני אשאיר לצופים את החידה הזאת. אתה באמת חושב שלצופים שלנו יש הזדמנות וסבלנות לראות היום 35 דקות של אופרה? אני חושב שזה חלק מהאתגר, שיקחו לעצמם 35 דקות להתעמת עם עצמם. תשמע, אנחנו מדברים כל הזמן על אופרות במושגים הרואיים, גדולים, חשובים. פה לא רק שהנושא הוא מוכר, אלא שגם ההפקה הזו עשתה דרך מאוד מאוד מעניינת, היא לא באה בהכרח מבית אופרה. מה קרה כאן? אז האמת היא שמדובר ביוזמה מאוד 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 מבורכת, הן מבורכת באופן אובייקטיבי, וכמובן שהן מבורכת בכך שאני זכיתי לקחת בחלק. זו יוזמה בעצם של האקדמיה, של בית הספר למוזיקה על שם בוכמן מטה, באוניברסיטת תל אביב, וזו יוזמה של המחלקה הווקלית, ושל שרון רוסטרוף, מפקד את המחלקה הווקלית, ותומר לב ראש האקדמיה, שבעצם בחרו לקחת אופרה, להזמין... שלך! יתרה משלי, עוד לפני שזה שלי, אלא פשוט להזמין אופרה חדשה לילדים, הפקת מקור, ואני חושב שזו אחת היוזמות הכי הכי ברוכות. אז יופי, אז יש לנו חינוך, ויש לנו אומנות, ויש לנו תרבות, חג המוסיקה הישראלית, 2020, מיץ פטל. שותפים בדירת שלושה חדרים וחבריו הטובים ביותר הם שלושה חזירים רדרגים איזה כיף זה לקום כאן
אבל אין פה תמיד טרללה, וביער ישנו מסתורין, מסתורין סביב הבית מקצה החושה, ואין איש שיודע במה להאמין. לבית בקצה החורשה היו וילונות צהובים וחלונות ירוקים ותריסים אדומים, אבל מי גר בבית בקצה החורשה? אולי זה קוסם או סקט מורשע, אולי זו מפלצת גדולה כמו היום, ואולי זה מיסיה, ואולי זאת מאדם. מיץ פטל קוראים למי ששם גר. מי הוא מיץ פטל? זה שם כה מוזר. מי הוא מיץ פטל? שואלות החיות. מי הוא מיץ פטל? מי זה יכול להיות? החיות הקצות מנמנום, רק אויבת ירף הערים כבר מזמן, מנסים להפיק קלי, נשבר. ממה כבר נשבר? אתה כל הזמן רק נוח. עכשיו בוא נצא לטייל קצת ביער, תנוח אחר כך. תמיד מתלוננת ותמיד לא מרוצה. תמיד צריך לעשות רק את מה שאת רוצה. יש ביער אינספור מרחבים, ויש פרחים חיות נופים כל מהיבים שלנו מחכים. איני רוצה להיות כלואה, רוצה לחוות, אולי אני רוצה פשוט להיות, לראות הרגש מתפרץ, לראות עדיית הנץ, לפגוש קוסם נסיך ולץ, להשתובב להתלוצץ. איני רוצה להיות כלואה, רוצה לחוות, אולי אני רוצה פשוט להיות.
סיימת, ג'ירפה? גמרת לברבר? אולי תיתני גם לי לדבר? גם לי יש מה לספר. כשנולדתי אמרו לי, את המלך החיות, והבטיחו לי שטחי ענק, ואין שפות ארבע נות. אני ובכן שמחתי לקבל את המילוי, אבל שלא אמרו שלא יהיה לי זמן פנוי. החיים כשאתה מלך הם קשים, כל היום את אתרים ומציקים, יש המון מה לנהל והמון מה לשפר, החיים שלי הם כל כך לא קלים. וחשובה לי מלוכה, על יומר מניסיון, איך אצליח כאן לשלוט, אם אני לא מספיק לישון. אז עם כל הכבוד לשאיפות, והרצון הזה ממש לחוות. אין לי כוח, אין לי זמן, אין לי פנאי ואין רצון. אין לו כוח, אין לו זמן, אין לו פנאי ולא רצון. לחפש הרפתקות. הרפתקה זה נפלא, הרפתקה זה נפלא, זה כל כך מרתק. אוי ובוי, אוי ובוי, לי אני מתרחק. אתה מכיר את הבית של מיץ פטל? הבית שבקצה החורשה. את מי ששם גר אף אחד לא ראה. בית קטן מאחורי הגבעה, ואת מי ששם גר אף אחד לא ראה. איזה שאני מלך החיות לא יודע מזה כלום, מה זה צריך להיות? זה מה שקורה כשאתה לא זז. תקום, תעמוד, עשה צעד, ואז זה מבית כזה עם חלונות ירוקים, וילונות צהובים ותריסים אדומים. מבית כזה, ממש ממש יפה. לא תרצה במקרה לראות מה שם קורה? אין איש שיודע מי שם מתגורר, אולי זה אמן ואולי משורר, אולי יש בבית קונצרטים טובים, ואולי מרגישים שם בופה מאפים. אבל תגידי ג'ירפה, זה לא מסוכן ללכת סתם ככה מלהיות מוכן. אתה כל הזמן רואה סכנות, זה לא מתאים למלך החיות. ג'ירפה! כדאי שתיזהרי מאוד, לפני שתכף אני אראה לך מה זה מלך החיות. נו באמת, לא התכוונתי. סליחה, אבל אריה, תסמוך עליי, אני ממש ממש בטוחה שמי שגר שם הוא מישהו מקסים. מה יש להפסיד? הולכים וחוזרים. נו טוב, אם את כל כך מתעקשת, אקום ועשה את מה שאת מבקשת. יוצאים לגלות מי זה מיץ פטל, איזו מין חיה הוא. יוצאים לגלות מי זה מיץ פטל ולרכוש חבר.
מי גר בבית בקצה החורשה? אולי זה קוסם או עוסקת מורשה? אולי זו מפלצת גדולה כמו הים? אולי זה מסייף ואולי זו מדר? הוא יוצאים לגלות מי זה מצפתל, איזו מין חיה. הוא יוצאים לגלות מי זה מצפתל ולרכוש חבר. יוצאים לגלות מי זה מצפתל, איזו מין חיה. הוא יוצאים לגלות מי זה מצפתל ולרכוש חבר. את צודקת, ג'ירפה. באמת בית יפה. עכשיו בוא נלך מפה. מיציתי את זה. שקט, אריה! אני כל כך מתרגשת. תראה, אנחנו כבר ממש שתי פסיעות מהדלת. אולי נצלצל? מה דעתך? קודם נראה מי זה, ואחר כך נלך. אני קצת חוששת. אני מתפלצת! ומה אם בבית גרה? מפלצת! אז למה רצית לבוא אם את חושבת שזה מסוכן? בשביל מה לטרטר ולעשות בלגן? אני מציעה שפשוט נתחבא. הרי אין לו ברירה, בסוף הוא יצא. ואיכן נתחבא? מה את מציעה? מאחורי עץ. שבקצה הגבעה, אני גבוהה, אז אני מאחוריו, ואתה תתחבא מאחורי שיח רחב, שלא יראו לך את הזנב.
אתה רואה אותו. אל תצעק בבקשה. שלא יתבהל. ומיד יברח מן החורשה. אני אתחבא. בשקט מאחורי השיח. אני לא אצעק. אני מבטיח. אני רואה אותו! אני מצפנת! אני מצפנת! אני מצפנת! אני לא מבינה! כל מה שאני רוצה, שתהי בשקט. תראי, הברחת אותו! אף פעם לא ראיתי מישהו כמותו. אז אולי פשוט נלך ונצלצל בפעמון. נו, ושל מי הרעיון, ג'ירפה? אז אתה מצאת קודם. בסדר, אל תהיה קטנוני. יאללה, נלך. קודם אתה. אחר כך, אני... מחשפה, שלום! בואי ג'ירפה נתחפן מהמקום! מחשפת החורשה! מאוד מפחידה! רגע, אבל זה לא בית של מיץ פטל! אגדותיקה מספרת על מיץ פטל שפעם כאן גר שהיה מחשף מסתורי רב עוצמה ורוצה להרחיק כל זר. כל חיה שהגיעה לחקור כאן דווקא בכללה נורא, חיש מהר יפכה לעוד עץ בגינה ומאז ולתמיד נעלמה. אז נכון, זה סיפור מסתורי, ורציתם לצאת למסע, אבל קחו רגליכם ונוסו על נפשותיכם, כי אתם בסכנה. מיץ פטל. מיץ פטל. קוראים לו מיץ פטל. מה מיץ פטל? שם מוזר? אתם בטוחים? אבל מי הוא מיץ פטל? זה שם כל מוזר. כולם נראו, כל החיות שאלו, מי הוא מיץ פטל? זה שם כל מוזר. איך זה יכול להיות שהוא גר שם? מי הוא מיץ פטל? זה שם ממש מוזר. מה מקור השם הזה? אל תדאגי! אנחנו כבר הולכים, רק אל תעשי דברים מחושפים. רק רגע, נדמה שיש פה משהו מוזר. אתה צודק, אריה, גם בראשי זה עבר. היו לאוזניים מאוד ארוכות וכפות רגליים קטנות ורקות, שיניים בולטות וכולה לבנה. שיניים אפשר לסדר בקטנה. והיא אכלה גם גזר, נכון? נכון? נכון, הרי זה נכון? אז אולי היא לא מחשבה, אולי היא הרנב! שאני חושבת על זה נכון, כי מאגר... זה נכון, הוא הרנב, הוא הרנב! מי
פטל, תפתח, אל תתחבא. זו באמת לא שיטה. לכו מכאן. אני לא רוצה לפתוח. לא נמאס לך להתחבא ולברוח? למה אתה לא מוכן לפתוח? חום או חיבוק אמיתי, כי בדרך כלל אני נורא מלכותי. נכון, חבר'ה? במקום בו אדם לא דרך
את סייר אבות. הרחק מאסרי של היומה, נמצא גם לעדן שכל החיות. והתעלומה נפטרה, כשאת המלך הם קשים, כל היום את אתרים ומציקים. יש המון מה לנהל והמון מה לשפר, החיים שלי הם כל כך לא קלים. וחשובה לי מלוכה על ימי מניסיון, איך את סייב כאן לשלוט אם אני לא מספיק לישון. אז עם כל הכבוד השאיפות והרצון הזה ממש לחלוט, אין לי כוח, אין לי זמן, אין לי פנאי ואין רצון. יש לו כוח, יש לו זמן, יש לו פנאי ואין רצון. לחפש Thank you.
איזו מלחיה הוא יוצא מגלות מי זה מצפטל ואיזו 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 מלחיה הוא יוצא מגל